אז בוקר טוב לכולם, יש לי כמה חברים ותיקים בקהל, אז אהלן לכם, וגם לאלה שלא. שמי חיים מלמד, אני פריסל בווימוור ביי ברודקום, בכמעט 10 שנים האחרונות, בברודקום בשבועיים שלושה האחרונים, למי שלא שמע. ומה שאני אנסה לעשות ב-20 דקות, כ-20 דקות הקרובות, ואז נעבור לדמו, זה לספר לכם על פתרונות VMware by Broadcom בתחום של Multi-Cloud Observability, ובמיוחד בפתרון שלנו שנקרא Aria Operations. לוותיקים בעולם VMware אולי מכירים וזוכרים את המוצר הזה הרבה שנים אחורה, בשם, למעשה לפני Aria Operations, Virilize Operations ושמות אחרים, אבל בסופו של דבר זה התפתחות של מוצר שבאמת השתפר והשתבח עם השנים, ונועד לבוא ולענות לאתגר מאוד מאוד גדול שאנחנו נתקלים בו בשוק, בעולם של מולטי קלאוד. אנחנו רואים שיותר ויותר אפליקציות בשוק מפותחים בגישה ובסביבה של מולטי קלאוד. המטרה של הארגונים שעושים את זה, זה מצד אחד להגדיל את הרווניו של הארגון, 77% מהארגונים מדווחים ששיפור של האפליקציות או פיתוח מחדש של האפליקציות באמצעים מודרניים מעלים את הרווניו של הארגון. ה-CIOs אומרים שה-Apps Transformation זה ממש בפריוריטי שלהם, 91% מהם. וקלאוד אינישטיב צפויים להיות מולטי קלאוד כמעט בכל ארגון, כמעט כל ארגון בינוני וגדול היום נמצא בסביבה של מולטי קלאוד, אם זה און פרמיס פלוס ענן אחד או שניים, אם זה מספר עננים ציבוריים או שילוב של כולם. אנחנו באמת רואים את זה קורה. אולי זה קצת לא פופולרי להגיד את זה לפורום הזה, אבל אנחנו רואים גם מגמה מסוימת של, נקרא לזה בעדינות, איזון חזרה בין ענן ציבורי לבין ענן פרטי. לקוחות שהלכו all in על הענן הציבורי מבינים שיש בזה הרבה מאוד עלויות ומאזנים בין ענן ציבורי, זה לא שהוא הולך למות חס וחלילה, ממש לא, אבל חלק מהוורקלוד חכם יותר לעשות בענן פרטי, ובסופו של דבר אנחנו מגיעים למצב שהארגונים משתמשים בצורה יותר ויותר חכמה בשירותי הענן מצד אחד, או עננים שונים מצד אחד, ובאון פרמיס מצד שני. והדבר הזה יוצר אתגרים מאוד מאוד גדולים מבחינת הניהול של התשתיות שלנו. יש פה סביבות שהם סיילוד, כל ענן ציבורי והאון פרם מצד שני משתמשים בכלים שונים, נותנים שירותים דומים שנקראים צורה שונה ומנוהלים בצורה שונה. האפליקציות הן מפוזרות, העובדים שלנו מפוזרים, הלקוחות שלנו מפוזרים, וכולם צריכים להתחבר ולהשתמש באפליקציות שלנו שאנחנו חושפים בפניהם בצורה יעילה, מאובטחת, עם פרפורמנס גבוה ועם customer experience מאוד מאוד גבוה, ולנהל את זה הופך להיות די סיוט. והשאלות שאנחנו שואלים את עצמנו כשאנחנו באים להשתמש במולטי-קלאוד environment שלנו, זה קודם כל, יש לי אפליקציה, איפה אני צריך לשים אותה? באיזה ענן? איפה נכון לי יותר לשים אותה? מבחינת פרפורמנס, מבחינת הבטחת מידע ומבחינת עלויות. איך אני אנהל את הפוליסי שלי across multiple domains, across clusters, across clouds, גם מבחינת הבטחת מידע, גם מבחינת, עוד פעם, performance ואופטימיזציה של האפליקציה. איך אני אעשה אופטימיזציה של עלות versus performance, כלומר, איך אני אבוא ואבחר נכון את הענן שמצד אחד יעלה לי הכי פחות, מצד שני ייתן לי את הדבר החשוב ביותר שזה performance ויציבות לאפליקציות שלי, ואיך אני בסופו של דבר מקבל view שהוא גלובלי, גם על cost, גם על security וגם על performance של האפליקציות שלי, across all clouds, כי באמת אפליקציה אחת יכולה להיות מפוזרת על פני עננים שונים, הפרונט-אנד יכול להיות בענן הציבורי, הבק-אנד יכול להיות אולי איזשהו דאטאבס שיושב לי באון-פרם, או שילוב בין עננים שונים, ואני צריך לנהל את הכל בסופו של דבר כשירות אחד כולל. בשביל לעשות את זה, ל-VMware by Broadcom יש פתרונות שונים, כולם תחת השם המשפחה החדש יחסית של אריה. אנחנו בשלישי מתוך סדרת הוובינרים שלנו בקודמים התמקדנו בקוסט ובאוטומיישן. הוובינר הזה התרכז בניהול מנקודת ראות של אופריישנס. איך אנחנו מנטרים, איך אנחנו עושים טראבל שוטינג את הסביבות שלנו, מרמת התשתית, ה-IaaS שלנו למטה, ועד ממש החומרה שעליה רצות האפליקציות,
ועד רמת האפליקציה למעלה, איך אנחנו מנטרים את זה, איך אנחנו עושים לזה טראבל שוטינג, איך אנחנו יודעים מה קורה. זו המטרה שלנו בסופו של דבר בהסתכלות על עולם האופריישנס. ואם אנחנו צוללים עוד רמה אחת פנימה לגבי מה אנחנו רוצים בעולם האופריישנס ומה השירותים שאריה אופריישנס יודע לתת לנו, אז בגדול אנחנו מדברים על ארבעה תחומים עיקריים. התחום הראשון זה פרפורמנס אופטימיזיישן, כמו שאמרתי, ולא סתם חד פעמית, אלא בצורה שהיא קונטיניאנס, בצורה שהיא כל הזמן גבוה מסתכלת על האפליקציה שלנו, ועושה אופטימיזציה של הפרפורמנס שלהם, ואני אדבר על זה יותר בהמשך. נושא של capacity ו-cost management בצורה יעילה, כלומר איך אני באמת דואג שאני משתמש בקפסיטי שלי בצורה חכמה, לא עושה over provisioning, לא נותן יותר מדי משאבים, לא נותן חס וחלילה פחות מדי משאבים, כי לתת יותר מדי משאבים כמובן עולה לי הרבה מאוד כסף, גם בענן הציבורי וגם בענן הפרטי, החומרה שלי עולה לי לא מעט כסף, התוכנה, הרישוי עולה כסף, צריך לנהל את זה בצורה חכמה. כמובן, אני רוצה לעשות intelligent remediation, אני רוצה לבוא ולחזות, למנוע ולעשות troubleshooting של השירותים שלי ושל השרתים שלי ושל האפליקציות שלי קצה לקצה, לבוא ולתקן תקלות כמה שיותר מהר אם הן קורות ולמנוע אותן מצד שני כדי שלא יקרו. והדבר האחרון זה configuration ו-compliance, מאוד מאוד מאתגר את cross clouds, לבוא ולעשות, לנהל את הפוליסי בצורה נכונה, לדאוג שהשירותים שלי מוגדרים נכון מבחינת הבטחת מידע, כי בסופו של דבר הבטחת מידע, האחריות שהיא עליי, גם בעננים הציבוריים, היכולות שקיימות שם, אבל לדאוג לכך שזה יקונפג נכון ובאופן קונסיסטנטי, זה עליי כמנהל ה-IT. כמובן קומפליינס לא פחות חשוב, בארגונים בינוניים וגדולים בעיקר, לתקנים שונים ומשונים, וכל הדברים האלה צריכים להיות מנוהלים בצורה קונסיסטנטית ועקבית לכל אורך חיי המערכת. אז אם אני מסתכל עוד יותר עמוק עכשיו, שלב הבא פנימה לתוך הפילר של האופריישן, של המוניטור, של יכולת של מערכת חכמה ונכונה לניהול האופריישן, אנחנו מדברים פה על מספר פונקציות עיקריות. הפונקציה הראשונה זה observability, היכולת שלי לבוא ולנטר ולעשות troubleshooting, של מה שיש לי ושמה שרץ בעננים השונים, ברמה של full stack. full stack אומר, משכבת החומרה שלי, אם זה שרתים, storage, ציוד networking, שירותי IaaS בעננים הציבוריים, ועד רמת האפליקציה. observability, monitoring, הכי עמוק שאני יכול מצד אחד, והכי חכם שאני יכול והכי אוטומטי שאני יכול מצד שני, כדי לא לטבוע בים הנתונים. הנושא השני זה capacity כמובן, כמו שהזכרתי, לעשות assessment ו-optimization של ה-capacity across clouds ו-on-premise כל הזמן, כדי לחסוך בעלויות, וזה מתחבר לתחום השלישי של העלויות, לנהל אותם, לתכנן אותם, לעשות להם אופטימיזציה, כולל showback ו-chargeback לאורך כל חיי המערכת. התחום הרביעי כמובן זה compliance, כמו שהזכרתי, לעשות compliance ו-industry regulations, וגם דברים שהם פנימיים בתוך הארגון שלי, קוסטומייז לצרכים שלי, להגדרות שלי של הגדרות של סקיוריטי או קומפליינס אלו או אחרות. והתחום האחרון שלצערי בישראל פחות מסתכלים על זה, אבל העולם יותר ויותר מייחס לזה חשיבות, בייחוד בארגונים גדולים, נושא של carbon footprint ו-sustainability, לבוא ולדחוף את ה-IT לכיוון הירוק, להשתמש בפאוור בצורה חכמה, להשתמש בתשתיות שלי בצורה חכמה כדי לשמור על כדור הארץ. חשוב לכל העולם, פחות נתקל בשוק הישראלי בדרישות וחבל. מה אנחנו עושים עם Aria Operations בשביל לספק את היכולות האלה? אנחנו מספקים הרבה מאוד פונקציות במוצר, out of the box, כבר בהתקנה של המוצר, כמובן עם יכולת של קיסטום של כל היכולות האלה הרבה יותר עמוק, ועדיאל יציג את זה בדמו שלו. מהתחום של observability, שם אנחנו נותנים יכולת לקבל אלרטים, דשבורדים, ריפורטים, אנליטיקה של הסביבה שלנו בצורה מאוד חכמה, עוד מעט נדבר על זה טיפה יותר וכמובן תראו את זה בדמו. נושא של capacity planning, right sizing שהוא נקודת מפתח מאוד חשובה שאני אדבר עליה תכף, איך אני עושה, קובע נכון את הגודל של ה-workload שלי כדי לנצל נכון את התשתית שלי ולא לבזבז כסף. reclamation של resources שכבר אני לא משתמש, בהרבה מאוד סביבות אנחנו רואים מה שנקרא idle resources, כל מיני VM'ים שלא עושים שום דבר לאורך זמן, ופשוט אנחנו סתם משלמים עליהם כסף, או סתם מבזבזים עליהם resources ב-on-prem.
ואופטימיזציה של ה-workload שלי. נושא הקוסטים כמובן, total cost of ownership של הסביבה שלי, כולל ניהול של ה-cost driver, אנליטיקה של ה-cost ואופטימיזציה שלו. מוניטורינג ורמדיאשן של קומפליינס, כמו שהזכרתי קודם, ונושא ה-sustainability, שבגלל שאנחנו ישראלים, אני לא אשקיע בזה יותר מדי זמן. אם נסתכל על ה-ROI של השקעה בפתרון כזה כמו VROPS, ה-ROI העיקרי שאני רואה אצל לקוחות, ואני 10 שנים בוויומר מוכר את הפתרון הזה, ורואה באמת איפה הווליום מגיע ללקוחות הכי מהר, זה בעולם של רייטסייזינג. העולם הזה של רייטסייזינג הוא באמת משהו שארגונים רואים את הווליום מהר. והיכולת של רייטסייזינג ב-Area Operations מדברת על המצב שבו אני מנטר לאורך זמן את המכונות הווירטואליות שלי, לא משנה איפה הן נמצאות, ומסתכל על הגודל שלהם, כי כשאני מייצר מכונה וירטואלית, אני מחליט בתור ה-Sys Admin, כמה CPU לתת לה, כמה זיכרון לתת לה, כמה storage לתת לה וכו'. ואני לא יודע באמת אם אני עושה את זה בצורה אופטימלית. המכונה גדולה מדי, כמובן מבזבזת resources וכסף. מכונה קטנה מדי, כמובן תספק פחות performance ממה שהייתי רוצה. וכמובן יש גם אלמנטים של שינויים לאורך הזמן, מכונות שלמעשה משתמשים בהם בתקופות מסוימות יותר מאשר בתקופות אחרות, ולכן אני חייב שהמערכת שלי תעשה בייסליינינג חכם של השימוש בתשתית שלי, ותספק לי בסופו של דבר המלצות על איזה מכונות הן oversized, איזה מכונות הן undersized, ויכולת אפילו לעשות אוטומציה של האופטימיזציה של גודל המכונה. פה נמצא ROI מאוד מאוד גדול של המערכת. אוקיי? לקוחות רואים ממש שחזר על ההשקעה, בזה שבעזרת שעושים אופטימיזציה למכונות הקיימות, או לשירותים הקיימים, הם פשוט צריכים לקנות פחות שירותים חדשים ופחות חומרה. וזה משהו שמגיע out of the box במוצר בצורה מאוד מאוד פשוטה ומאוד מאוד קלה למימוש. כמובן שהוויזיביליטי של המוצר הוא נושא מאוד מאוד חשוב, זה האסנס של המוצר, והוויזיביליטי הזה ניתן בעזרת 3 סוגים עיקריים של attributes או של יכולות של המוצר. הסוג הראשון, אני אתחיל דווקא מהאמצע, זה הדשבורדים, ואתם תראו את זה בדמו של ה-DL, דשבורדים, עשרות דשבורדים out of the box שמגיעים עם המוצר, ועוד יכולת שלכם לבנות custom dashboards, איך שאתם רוצים להציג את המטריקות שהמוצר אוסף לאורך זמן, בעזרת widgetים, בעזרת views, לעשות sharing של הדשבורדים האלה עם אנשים אחרים בארגון, ובאמת לייצר visibility שהוא תפור לצרכי משתמשי הקצה, וצרכי התפקיד שלו. אם זה צוותי אפליקציה, אז דשבורדים שמסתכלים מנקודת ראות של האפליקציה, אם זה צוותי אחסון, אז מנקודת ראות של הסטורג', נקודת ראות של הקומפיוט, נקודת ראות של מחלקות, או איך שתחליטו לחתוך את זה. הכל מאוד מאוד נגיש, מאוד מאוד פשוט לקסטומיזציה. הדבר הנוסף שאנחנו עומדים עם המוצר זה כמובן אלרטים, ולא סתם אלרטים, אלרטים חכמים. אלרטים חכמים אומר שאני יודע להבין למעשה את ההיררכיה של הציוד שנמצא לי בתוך התשתית שלי, ושל השירותים שנמצאים, ולבוא ולתמרגם סימפטומים בסופו של דבר לאלרטים שהם מזוקקים. כלומר, אם נפל לי, לדוגמה, חיבור לסטורג' שלי והסטורג' לא זמין, וכל המכונות נפלו, אני לא צריך לקבל עכשיו מאות הודעות, מספיק לי הודעה אחת שאומרת, הנה נפל לך הסטורג' ולכן זה משפיע על המכונות האלה והאלה והאלה. יש פה כמובן AI מאחורי הדבר הזה שנדבר עליו עוד מעט, שמאפשר לעשות את הדברים האלה, להבין את הסימפטומים, לייצר מתוך זה אלרטים חכמים, וגם לתת recommendations לסיס אדמין שיבוא וידע לעשות מה לעשות, ואפילו actions, כולל יכולת של אוטומציה של האקשנים האלה, כדי לבוא ולתקן דברים אלה או אחרים. אז זה נושא האלרטים. הנושא האחרון זה איזשהו התפתחות, איזשהו פלייבר אחר של הדשבורדים, זה הריפורטים. היכולת שלנו לייצר ריפורטים מריפורט טמפלייטס קיימים, או לבנות ריפורטים חדשים, על פי נתונים אלו אחרים, איזה מטריקות שאנחנו רוצים ואנחנו אוספים מהסביבה, ולעשות שיירינג של הריפורטים האלה עם פונקציונרים אלה או אחרים בארגון שלנו, בעזרת אימייל, בנטוורק שייר, או גישה ברסט API, כל הדברים האלה קיימים במוצר built in, וכמובן ניתן לעשות להם גם customization. מאחורי המוצר יש לנו גם יכולות חזקות מאוד של artificial intelligence, אנחנו לא בעולם הגנרטיב עדיין, גם זה יגיע, אבל כן, predictive artificial intelligence, כולל יכולת לעשות forecasting של מה הולך לקרות בעתיד, האם בעוד זמן מסוים הריסורסס שלי יגמרו,
מתי זה ייגמר, root cause analysis, anomaly detection, להבין האם יש לי משהו עכשיו שקורה שלא קורה באופן נורמלי ולהתריע על זה, ו-action framework שבא ומאפשר לנו לדוגמה לתקן תקלות עוד לפני שהם קרו, לדוגמה בעולם ההייפר-קונברט שלנו שנקרא VSAN, לבוא ולעשות fine-tuning של הסביבה כדי למנוע תקלות ובעיות בהמשך, עם שימוש, כמו שאמרתי, במנוע של AI מאחורה, והדבר הזה מתפתח as we speak, והרבה מאוד כסף יושקע ב-VMware by Broadcom, ביכולות האלה של AI ובשיפור המוצר והשירות. חשוב לי לציין שהפתרון לא רק מנהל VMware, הוא לא רק מנהל את ההוסטים שלנו, הוא לא רק מנהל את ה-VM'ים שלנו, אלא הוא יודע גם לנהל ממש את סביבת ה-IT כולה, והמוצר הבסיסי של Aria Operation, שהיום מגיע למעשה בחבילה הבסיסית ביותר שלנו, שהוכרזה לפני כשבועיים, שנקראת VVF, VMware vSphere Foundation, הוא כבר כלול בתוכה free of charge, אנחנו יודעים לנהל מעבר לסביבה הווירטואלית גם שרתים נבחרים ברמת החומרה של השרת, ומוצרי יחסון נבחרים ברמת ה-storage devices, וניתן להרחיב את המוצר גם לנהל, כמו שאתם רואים פה ברשימה, network devices, security devices, ועד ממש רמת האפליקציה. כלומר, לבוא ולהסתכל על הדאטה סנטר שלנו end-to-end, ולנהל את כל הפונקציונליות של הדאטה סנטר שלנו end-to-end. חשוב לי להזכיר שאנחנו גם מנהלים ומנטרים גם מערכות הפעלה, built-in out of the box במוצר, בגרסה הבסיסית שלו, Linux, Windows, כמובן שהדבר הזה דורש אייג'נטים. תאר הדברים, או ברובם, לא דורשים אייג'נטים בשביל לנהל אותם. הוויזיביליטי שלנו בסופו של דבר שאנחנו מסוגלים לספק הוא across the stack, מרמת השרת הפיזי ועד רמת מערכת הפעלה ואפילו האפליקציה. והדבר הזה מאפשר לנו למעשה להבין באמת מה קורה, מאיפה מגיעה התקלה ועל מה היא משפיעה בהסתכלות אפליקטיבית, תוך הבנה של ה-relationship בתוך הדאטה סנטר שלנו קצה לקצה, או על הענן כמובן, והדבר הזה הוא יכולת מאוד מאוד חזקה שלא קיימת בפתרונות מנג'מנט רבים אחרים, באמת היכולת לבוא ולהסתכל קצה לקצה, מרמת המטריקה הבודדת של מוצר מסוים, אם זה ה-SXI או ה-VM, ועד רמת האפליקציה וה-storage והשרת הפיזי. יכולת מאוד מאוד חזקה. בנוסף לזה, אנחנו יודעים גם לנהל agent של open source שנקרא טלגרף, שמאפשר לנו באמת לעלות לרמת האפליקציה, יש רשימה של כ-400 services ואפליקציות שאנחנו מנהלים בעזרת האג'נט הזה, ולהביא מטריקות, מטריקות אפליקטיביות, אל תוך המערכת, ולייצר מזה בצורה מאוד מאוד פשוטה, דשבורדים ווידג'טים וריפורטים, כמו שאמרתי, שמסתכלים באמת עמוק לתוך האפליקציה או השירות שרץ בתוך המכונה הווירטואלית, וכל זה בעזרת, כמו שאמרתי, הטלגרף אייג'נט שהוא אופן סורס ומנוהל בעזרת ה-Aria Operation. עכשיו, אמרתי ואני אדגיש את זה עכשיו שוב, המוצר הוא מוצר שהוא מולטי קלאוד בעיקרו. כלומר, הוא כן התחיל והגיע מעולם ה-on premise, מעולם ה-vSphere, אבל היום הוא יודע לנהל גם עננים ציבוריים ורשימה מאוד מאוד ארוכה של שירותים, נייטיב, שירותים של עננים ציבוריים. אם זה אמזון שאנחנו מנהלים שם אחוז גבוה מאוד מהשירותים, המספרים פה די מעודכנים, דרך אג'ור וגוגל, ובהמשך גם נוספים, והעוצמה הגדולה שלנו פה, היא באמת העניין של מולטי קלאוד. כלומר, אם יש לכם מספר עננים ציבוריים, או כמובן און פרמיס וענן ציבורי לפחות, אז Aria Operations באמת מאפשר לכם לבוא במקלי אחד שאתם רגילים ואוהבים, והלקוחות של Aria Operations מאוד אוהבים את המוצר, לבוא ולהסתכל לא רק על ה-on-premise שלכם, אלא גם על ענן אחד או יותר נוספים, ואם יש לכם מספר, יש לכם מספר עננים, ואתם רוצים כלי שינהל מספר עננים, ואפילו אם אין לכם on-prem, אז הנה כלי שיודע לנהל לכם ממקום אחד, בעזרת כלי אחד, אפליקציה שמפוזרת לכם על מספר עננים, ואני מדבר פה על native monitoring של ה-cloud services, מול ה-API הישיר של הענן, בלי צורך בהתקנה של כל מיני אג'נטים בצרות אחרות. בנוסף כמובן אנחנו לא מזניחים את עולם הקוברנטיס, אופס יודע לחלוטין לנטר קוברנטיס בצורה עמוקה ברמה של קלאסטרים, נודס, פודס, קונטיינרס, ולאו דווקא בהכרח קוברנטיס של VMware, לאו דווקא תנזו, לא רק תנזו,
אלא גם קוברנטיס ונילה אופן סורס רגיל, או קוברנטיס לא עלינו של מתחרים, אנחנו יודעים לנטר, ולבוא ולתת לכם מטריקות קוברנטיסיות בתוך המוצר, עם אינטגרציה לשאר הדברים שהזכרתי קודם. אז אם זה אפליקציה שמבוססת VMים, אפליקציה שמבוססת קוברנטיס, או אפליקציה שמבוססת גם וגם, אנחנו לגמרי שם עם המוניטורים שלה. בנוסף, אנחנו יודעים גם לבוא ולעשות הסתכלות על migration scenario. זה אחד מהדברים בהסתכלות של מולטי-קלאוד שמטרידים לקוחות, זה האם כדאי לי, ואיך כדאי לי, ולאן כדאי לי לעשות מיגרציה של האפליקציה שלי, מה-on-prem לענן, מענן X לענן Y, ובזמן האחרון לפעמים גם מהענן חזרה ל-on-prem. עוד פעם, עבור use cases אלו אחרים שנכון להם לעשות את זה. ומה שאני יודע לעשות פה זה לעשות planning של הדבר הזה, לעשות what if scenarios, לתכנן את הגדילה של הדאטה סנטר שלי, לבוא ולהגיד כמה ולתכנן, כמה יהיה סיקטים אני צריך לקנות בשביל לתמוך באפליקציה מסוימת, איפה יהיה זולי יותר להריץ אותו, ב-on-prem או בענן X או בענן Y, כל הסנריוז האלה יכולים להיות מנוהלים על ידי המוצר, בלי להתחיל לעשות אקסלים מסובכים ותיאורטיים, אלא על פי מידע אמיתי מהשטח. יחד עם המוצר שנקרא Area Operations, אנחנו תמיד, ונכון להכרזות החדשות שבאו מברודקום, זה תמיד מגיע יחד, אין היום, אנחנו כבר לא מוכרים את המוצרים אלה סטנדלון, הם תמיד באים כחלק מהבנדל הבסיסי שלנו, נותנים ללקוחות גם את Area Operations for Logs. ו-Area Operations for Logs זה כלי מאוד מאוד חזק לנושא של ניהול לוגים, סיסלוגס. עכשיו, סיסלוגס בארגונים לפעמים מאוד מאוד מוזנחים. לקוחות שוכחים לטפל בזה, ובסופו של דבר שאנחנו מגיעים ל-Root Cause Analysis של בעיה. להבין לא מה קרה, אלא למה קרה, ואיפה הבעיה. כל קריאת שירות שתפתרו אצל כל ונדור, בסופו של דבר, הדבר הראשון שיבקשו מכם זה לוגים. והלוגים האלה ברוב המקרים מפוזרים בארגון, למעשה בבטן של המוצרים השונים שמפוזרים בארגון. וכשאנחנו באים לבוא לאתר את התקלה, אנחנו צריכים להתחיל לאסוף אותם, לעשות להם קורלציה על פי הזמן, לנתח מה כתוב שם, ולוג בסופו של דבר זה סתם שורת טקסט. אז מה שארי אופרשנס פורלוג יודע לעשות, זה לאסוף לוגים מכלל סביבת ה-IT בארגון, ואני מדבר כמובן לא רק על VMware, אלא גם ציוד תקשורת, ציוד סיקיוריטי, storage devices, servers וכולי וכולי וכולי, כל מה שיודע לשלוח סיסלוג, להכניס את זה לתוך הבטן של המוצר, לעשות ללוגים האלה פרסינג, ולעשות להם קורלציה בזמן, ואז לפשט מאוד ולהקל מאוד על התהליך של הטראבל שוטינג בארגון. אנחנו בצורה כזאת יודעים לעשות רידקשן של סיסטם דאונטיים, עם אלרט מנג'מנט חכם, כולל AI ומשין לרנינג קפביליטי שמתחברים מאחורי המוצר, ומאפשרים בסופו של דבר לעשות רוט קוז אנליזיס הרבה יותר מהר, ולקוחות שימצאו את המוצר הזה ומשתמשים בו, באמת מאוד מאוד אוהבים את היכולות של המוצר הזה, והכל מגיע פה out of the box עם הבנה אמיתית של לוגים מרשימה מאוד מאוד ארוכה של מוצרים בסביבת ה-IT שלכם, לא צריך ללמד אותו, אפשר גם ללמד אותו, אבל לא צריך ללמד אותו, רוב המוצרים שיש לכם בתוך ה-IT שלכם מכוסים כבר מראש בתוך המוצר. עד בו החלק שלי, התיאורטי, אם יש שאלות, אז Q&A וצ'אט, אני רואה שאין שם עדיין יותר מדי שאלות, אני מניח שהקשבתם, אז בזמן שעדיאל עושה את הדמו, אני אשמח לקבל גם שאלות בצ'אט וב-Q&A. עדיאל, הבמה שלך, אני אעשה סטופ צ'אר. תודה רבה, חיים. ברוכים הבאים. אני עדיאל, אני מטרס קאי. מה שאנחנו נעבור היום, נעבור על חלק מהפיצ'רים שחיים דיבר עליהם. אנחנו נראה אותם ב-Area Operations. אם לפעמים יוצא לי VROPS, זה הקיצור של Area Operations, זה השם של המוצר הישן פשוט בקיצור, אז תסלחו לי, זה לפעמים מתפלק קצת. רגע, אני אעשה פה שר. רואים את המסך שלי, נכון? רגע, עדיין לא, עכשיו אנחנו רואים, כן. בסדר גמור. טוב, אז נכנסתי כבר פה ל-Area Operations, אנחנו רואים פה את המסך של הריפוזיטורי, אמרתי שאני רוצה להתחיל רגע מהמסך הזה, להראות איזה אינטגרציות יש, גם כי זה לקח קצת כמה שניות לטעון אותו משום במעבדה שלי קצת, יכול להיות שהיא קצת איטית כרגע, אז רציתי להראות לכם פה את כל האינטגרציות שיש לנו, גם את הקלות של להוסיף אקאונטים חדשים פה, אז יש לנו פה באמת רשימה ארוכה, ואנחנו גם יכולים לייבא עוד דברים, אנחנו יכולים לעשות פה add ולייבא עוד דברים שהם פאבליקים,
או מהריפוזיטורי של VMware. אז אנחנו יכולים לראות פה את כל הקלאודים, פרייבט קלאודים, פתרונות של VMware באמת, וגם פתרונות שאנחנו עובדים איתם, פתרונות של, אנחנו יכולים לראות של פיור לצורך העניין, NSX, קוברנטיס כמו שחיים דיבר, אנחנו עוד שנייה נראה את זה. ברגע שאני מוסיף אקאונט, VROPS, Area Operations יודע לבוא ולשלוף את כל האובייקטים בו לפי האינטגרציה, הוא שולף את כל המטריקות ואת כל הפרופרטיז שעליהם אנחנו נתבסס פה בדמו הזה. אנחנו שולפים פה באמת המון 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 מידע ש-Area Operations יודע לבוא ולהשתמש בו לטובת דשבורדים, ויואים, רפורטים, אנליטיקות והרבה דברים מעניינים אחרים שאנחנו יכולים להיות, שיהיה לנו פה ויזביליות מאוד טובה של הסביבה, ואנחנו יכולים להשתמש בזה ולסנטז את המידע הזה לטובת הרבה אינסייטים חשובים שאנחנו יכולים להפיק מפה. אז אני חוזר בחזרה להומסקרין שלנו. מה שקרה בגרסאות 8 האחרונות, יש לנו פשטות של הנגשה של המידע. אנחנו יכולים לראות פה ישר כבר את ה-Pillars of Operations, שמחולק לנו פה לפי מה שחיים הזכיר מקודם, Observability, Capacity, Cost, Compliance ו-Sustainability. אנחנו יכולים לרדת פה לרמת אפליקציות, רמות תשתיות, Public Cloud ואינטגרציות. אז אני רוצה קצת לעשות לנו סדר, אנחנו נלך פה לפי ה-Launchpad, לפי חלק מהפילרים וחלק ממה שאנחנו יכולים לראות פה. אנחנו נתחיל מ-Observability. Observability, כמו שאמרנו, זה הנראות, איך אנחנו רואים את הסביבה, איך אנחנו צורכים את כל המידע שאנחנו מקבלים מהאובייקטים שאנחנו מנטרים, אם זה מכונות וירטואליות, אם זה EC2, ואם זה Kubernetes Clusters ופודים, ובאמת מתריעים ומראים אותו ומבינים את המטריקות שלו. אני אתחיל פה מהאלרטים, גם כי הוא הראשון וגם כי זה מעניין, אנחנו יכולים לראות פה באמת את כל האלרטים שה-Area Operations אוסף. אני יכול לפלטר את זה, לעשות לזה גרופינג לפי הסוג שלהם, לפי הזמן, שהרבה פעמים אנחנו רוצים לראות מה קרה בזמן האחרון, לפי הקריטיות שלהם ולפי הסוג אובייקט. אני יכול לראות פה את הסוג אובייקט שלי, אני יכול כמובן לחפש פה אם אני רוצה משהו ספציפי על מכונה ספציפית או על סוג אובייקט ספציפי, אז אני יכול פה בפשטות לחפש לצורך העניין virtual machine או EC2, ואני אראה פה את האובייקטים שלי, ואני יכול לחלק את זה גם לפי זמן, ולהבין מה קרה לנו פה על המכונות הווירטואליות. ברגע שאני לוחץ על אלרט, האלרט עצמו מאוד מפורט, אנחנו יכולים לראות פה running out of disk space, יש לי מכונה וירטואלית, הסביבה, דרך אגב, הדמו הזה רץ על הסביבה הווירטואלית שלנו בטרסקאי, יש פה הרבה מכונות שהן, נקרא לזה, לא ב-best practice, בגלל זה אני אוהב ש... להראות את הדמו הזה פה על הסביבה שלנו, כי יש פה הרבה דברים והרבה אלרטים שאנחנו יכולים לייצא פה. זה סביבת משחקים שלנו פשוט. אז אנחנו יכולים לראות פה את האלרט הזה, הוא אומר לנו מה ה-recommendation, יש לנו related alerts, מה הסימפטום שלנו, כלומר למה הוא מציג את האלרט הזה ולמה הקריטיקליטי שלו, ואני יכול גם להוסיף פה נוטים. אני יכול גם לראות פה related alerts, אנחנו רואים פה את הסקופ שלנו, שעל איזה מכונה וירטואלית זה הראה את זה, ומה, באיזה סביבה היא חיה, אוקיי, אם זה הדאטה סטור שהיא חיה עליו, ואנחנו יכולים לראות פה כבר את הקשרים, ופוטנציאל אבידנס, אנחנו ניגע בזה כבר, אני לא רוצה לגעת פה דרך האלרטים. באותה מידה כמו שיש לנו מכונה וירטואלית, אנחנו יכולים גם לקבל פה אלרטים מכל האינטגרציות שלנו, אם זה מביספיר כמו שאמרנו שיש לנו אינטגרציה מאוד טובה, ואם זה פאבליק קלאוד שיש לנו אינטגרציות מאוד טובות, אז אני יכול גם באותה מידה גם לראות פה על אובייקטים שהם בפאבליק קלאוד, לפלטר לצורך העניין ל-PAC2, ואני יכול לראות פה הרבה דברים שהם, יש כאלה שהם רלוונטיים, יש פחות רלוונטיים, ואני יכול אבל לשחק עם זה ככה שאני אראה את הדברים הרלוונטיים. אני יכול לראות פה שיש לי איזשהו status check failed על instance של demo proxy in hybrid, וגם פה אני יכול לראות פה את ה-details ולמה זה קרה. אני חוזר בחזרה למסך בית שלנו, אנחנו עדיין נשארים ב-observability,
ואני יכול לראות את הדשבורדים. הדשבורדים זה view שהוא מאוד גדול על הסביבה. סליחה, אני רוצה להראות פה דשבורדים מאוד ספציפיים. אני יכול גם להגיע פה לדשבורדים המאוד ספציפיים האלה דרך ניטור של האינפרסטרקצ'ר, ואני רוצה לראות תחת פרפורמנס, פרפורמנס של מכונות וירטואליות. אוקיי. זה הדשבורד שהוא out of the box של Aria Operations, שמראה לי פרפורמנס של מכונות וירטואליות. מה אני יכול לראות פה? אני קודם כל יכול ללכת ולשחק עם לבחור את הדאטה סנטר שלי ולחפש את המכונה הווירטואלית שלי שאני רוצה להתחיל ולתחקר. אני יכול גם לחפש פה את המכונה הווירטואלית שלי בחיפוש. אני רגע אסגור פה את הטייל בצד הזה שיהיה לנו פה יותר נוח לראות. ואני יכול לקחת מכונה וירטואלית ו... אתם רואים שזה אינטראקטיבי? סליחה, אני חושב שבחרתי דאטה סנטר לא טוב. ניקח את ה-Discord World. חיפשתי מכונה וירטואלית על דאטה סנטר. ואנחנו יכולים לראות שיש לנו פה מכונה וירטואלית, ואני כבר מקבל מסך שהוא מאוד אינפורמטיבי לגבי הפרפורמנס של המכונה הווירטואלית הספציפית הזאת. יש לדשבורד הזה גם זמן, אוקיי? אני יכול לראות פה את ה-CPU ready שלי, אני יכול לראות פה את ה-value שלו כבר פה, והצבעים פה, החיווי של הצבעים נותן לי כבר ישר למסך את הויזביליות המאוד טובה הזאת, ואני יכול לעשות פה custom time אם זה היה בשעה האחרונה או בשבוע האחרון. כלומר, אם אני רוצה לתחקר פרפורמנס של מכונה וירטואלית, ואני יכול לבוא ולהבין ולראות את לפי הזמן של מתי שאני יודע שהתחילה התקלה או משהו כזה, ולתחקר את זה יותר לעומק. אנחנו הולכים לראות פה המון המון מטריקות. אמרתי לכם שמכונה וירטואלית מורכבת מהרבה מטריקות שהאינטגרציה אוספת והרבה פרופרטיז שהאינטגרציה אוספת. אנחנו עוד מעט קצת נסתכל על זה, אני אראה לכם את הכמות, והשמיים הם באמת הגבול, כי אנחנו יכולים ליצור פה גם על בסיס המטריקות האלה עוד הרבה הרבה נתונים ולהוסיף נתונים בהתאם. פה איזו מכונה וירטואלית שאנחנו רואים שהיא בסך הכל ירוקה, היא בסדר גמור, יש פה דברים שהם קצת על הפסים הזה באפור, שהיא לא בדיוק עובדת, המכונה הזאת, המכונה שהקמתי לדמו. אני יכול לראות פה performance alerts, כמו שראיתם את המסך הקודם, אז הדשבורדים יכולים להשתמש גם באלרטים. משהו שלא אמרתי, בדשבורדים אנחנו יכולים לייצג את המידע שלנו בכמה סוגים, כמה ווידג'טים, אם זה בגרפים, אם זה בטקסט, אם זה את המטריקות עצמם, את ה-value החד ערכי שלהם, ויכול להציג פה גם relationship של המכונה, שזה משהו מאוד חזק של VROPS, האינטגרציות שאנחנו בונים ועושים למוצרים השונים. אני יכול להגיד, אני יכול להבין פה מה ההיררכיה, כלומר מי האבא של המכונה, כלומר A6OS, או משהו בהיררכיה מעל, או מי הבן שלה, או משהו רלטיבי אליה. כלומר, הבנים של E6, הוא בדרך כלל, E6i, בדרך כלל יהיו מכונות וירטואליות, וכולי. עכשיו, אני רוצה להראות לכם גם פה מה שמאוד חזק בדשבורדים, אני יכול לקסטם אותם, אוקיי? לדוגמה פה אני יצרתי דשבורד מקוסטם שלנו שאנחנו גם משתמשים בו בהרבה מאוד מקומות. כמו שאני יכול לראות מכונה וירטואלית, יצרתי איזשהו view שייתן לי מידע על הסביבה שלי בכמה פילרים, אם זה CPU, memory, disk ו-network. משום הוא קצת לא טוען פה, תסלחו לי על זה. אז יצרתי את הדשבורד הזה כדי להראות את ה... ב-high level קודם כל, שיהיה לנו פה איזשהו מקום אחד, שאם אני לא יודע אם יש לי בעיה בסביבה, ואני רוצה לתחקר איזושהי בעיית פרפורמנס, או להבין אם יש לי איזושהי בעיית פרפורמנס, אני יכול כבר לראות פה ב-high level את הסביבה שלי מחולקת לפי קלאסטרים, ויספיר קלאסטרס. פה זה מאוד מיועד לויספיר הדשבורד הזה, אנחנו הולכים לקחת גם מטריקות מהפאבליק קלאוד ולייצג אותם פה. אז הדשבורד הזה לדוגמה מדבר על CPU, memory, disk performance ו-network performance, ואני לקחתי מטריקות מאוד ספציפיות מהקלאסטרים והצגתי אותם פה. לצורך העניין אני יודע ש-CPU contention זה משהו שהוא לא טוב, ואני כבר רואה אותו פה ברמת הקלאסטר,
אני יכול לראות את זה גם פה, אמרנו שאנחנו יכולים להציג את המידע בטבלה, ואני מציג אותו פה גם בהיטמפ ובטיילים האלה, וכבר פה אני מקבל ויזביליות מאוד טובה. אם יש לי עכשיו פיזיקל פאקט דרופס, אני יודע שזאת נורה אדומה מבחינתי. אם יש לי עכשיו memory ballooning, אני יודע שזו גם נורה אדומה מבחינתי, ואני צריך להתחיל לתחקר. אז אני יותר אקטיבי פה גם על הויזביליות של הסביבה, ובאמת מנתח את הנתונים כבר פה ברמה מאוד טובה. הדשבורד פה גם, אני יכול לרדת קצת יותר למטה, ואני יכול לראות מאיזה E6ים מורכב הקלאסטר שלי, והצבעים פה מרמזים פה על, יכול להיות, יש, החלוקה פה היא לצבעים ולגודל, זה מרמז פה על הצבע בדרך כלל אם יש בעיה, אני יכול לקסטם את זה שוב, אם יש קונטנשן לצורך העניין, אז הוא יצבע לי את זה בצבע מסוים, אם הוא יותר גדול או יותר קטן, זה, אנחנו בדרך כלל מייחסים את זה לגודל, אבל שוב זה גם קסטומבילי. וכשאני יורד למטה, המטרה של הדשבורד זה להתפקס יותר, למה יש לי בעיות קונטנשן, מי המכונות שסובלות מהם, ויורד לי יותר רזולוציות נמוכות יותר פה. עכשיו, לא לכולם יש גישה אל ה-Area Operations, אני יכול להנגיש את הדשבורדים שלנו החוצה, לעשות שיירינג לדשבורד הזה, לצערי אני לא ראיתי את האופציה מהמסך הזה, אז אנחנו נצטרך להיכנס מהמסך פה של Visualize, Dashboards, ולהגיע לדשבורד שלנו. הדשבורד שלנו יכול להיות גם בפייבוריטס, שמתי את הדשבורד הזה גם בפייבוריטס, ואנחנו יכולים לעשות פה שייר לדשבורד. ברגע שאני עושה שייר לדשבורד, ARIA Operations מג'נרט לי URL, שאני יכול לשלוח אותו במייל באיפה שאנחנו רוצים, ויש לו expiry time. ברגע שיצרתי את ה-URL הזה, אני עכשיו בכוונה אפתח חלון באינקוגניטו, ניגש ל-URL הזה, נכון, יש לי בעיות תקשורת. שומעים אותי כמו שצריך, דרך אגב? כן, אנחנו שומעים אותך טוב. אז אולי זה משהו במעבדה שלנו, אני מצטער על זה. ומה שה-URL הזה צריך לעשות, זה לפתוח את הדשבורד ישר, לא כחלק מתוך ARIA Operations, הוא יציג נטו את הדשבורד, בלי יכולת עריכה, רק view only כזה. שאפשר, וגם הוא יהיה אינטראקטיבי, כלומר אם אני לוחץ אז הוא יעדכן את שאר הנתונים. הדשבורד נפתח לאט לאט. וככה אני יכול להנגיש את הדשבורדים שלי ואת הוויואים האלה להרבה מאוד משתמשים. אני יכול לעשות דשבורדים שהם יכול להיות לדרג יותר ניהולי, שלא צריכים באמת לגשת ל-ARIA Operations, אבל לראות את המידע ולהציג דברים. מכאן אני אגיע לעוד כלי שאנחנו יכולים להשתמש בו, שזה רפורטים. רק שנייה. אוקיי, אז אני אגיע לריפורטים דרך, שוב, אני מגיע בחזרה ללאנצ'פד. הלאנצ'פד מאוד נוח בנביגיישן פה, אנחנו יכולים להגיע מאוד לתפריטים שאנחנו רוצים ולדברים שאנחנו רוצים לראות מאוד בנוחות. ברגע שאני לוחץ על ריפורטים, הוא פשוט נותן לי את כל הריפורט טמפלייטס שהם כבר out of the box. אנחנו יכולים לייצר ריפורטים חדשים, הריפורטים החדשים גם מסתמכים על איזה שהם ויואים, שאיתם אנחנו בונים את הדשבורדים, כלומר אני יכול להציג גם את המידע שאנחנו רואים בדשבורדים בצורה כזאת או אחרת, ואני יכול פה, אני אקח דוגמה של ריפורט שאני אוהב להראות, אני אקח Idle Virtual Machines, חיפשתי פה לפי Idle, אוקיי, ויש לי פה ריפורט, אני יכול להריץ אותו עכשיו ולעשות לו סקייג'ואל. בואו נריץ אותו עכשיו ונראה דוגמה של ריפורט, אני יכול לסמן על איזה סביבה אני רוצה לייצר את הריפורט עליה, ברגע שאני לוחץ אוקיי,
אנחנו נראה פה ב-Generated Report שהreport בפרוססינג. אני כבר יצרתי ממקודם עוד ריפורט, זה לוקח ממש כמה שניות, אבל בגלל המצב של המעבדה אני פשוט אפתח את הריפורט ממקודם. וזה הריפורט שאני מקבל. דוח של Idle Virtual Machines, בגלל שיש לנו את כל המטריקות הרבה זמן אחורה, Area Operations יודע לבוא ולהגיד איזה מכונות הם בפועל איידל, הם לא עושות כלום כל כך. אני רוצה לשים עליהם דגש ואני רוצה אולי לשתף אותם עם עוד אנשים. אני יכול לקחת את הריפורט הזה ולשלוח אותו. אני יכול לקבל גם את הריפורט הזה ברמה יומית. אם אני הולך לריפורט אני יכול לעשות לו פה גם סקייג'ואל פה. להגיד לו מה, כל כמה זמן לעשות לו סקייג'ואל, ואני יכול לשלוח אותו במייל, אני יכול לשלוח אותו אליי במייל כל יום. אני צריך להגדיר מראש איזשהו שרת מיילים. ברגע שאני עושה פה פיניש, הוא ישלח לי הריפורט הזה מהתאריך הזה, כל יום יגיד לי מה המכונות שלא עושות כלום בסביבה שלי, ואני מקבל את זה כבר ישר למייל. אוקיי. נמשיך עם Observability, יש לנו פה את ה-Observability Workbench. פה אני יכול לעשות troubleshooting workbench, אני יכול לבוא ולתחקר לצור אובייקט מסוים שנאסף לי במערכת, אם זה EC2 instance, מכונה וירטואלית, אובייקט כזה או אחר, אני פשוט שם אותו פה, וכבר Area Operations יבוא וייתן לי הרבה הרבה מאוד מידע עליו ועל הסביבה שלו. אוקיי, לקחתי מכונה וירטואלית לדוגמה. כאן, כבר פה, אני יכול לראות הרבה מאוד מידע שנזרק עליי, שהוא רלוונטי, אם יש לי איזושהי תקלה. אוקיי? אני יכול לשנות פה את הטיים רנג', להגיד מתי קרה לי איזשהו שינוי בסביבה, אני רוצה להתמקד על זמן מסוים, ולהראות אותו. לצורך העניין, אני יודע שהיה לי משהו בסוף שבוע שעבר, אוקיי, נעשה שישי, שבת, בסדר? סליחה, אין לי פה מידע יותר מדי, כי המכונה לא הייתה חיה, אז בסדר, יצרתי אותה לטובת הדמו. ואני יכול לראות פה הרבה אבנטים ופרופרטי צ'יינג'רס ואנומליות שאני יכול לראות על האובייקט שבחרתי ועל האובייקטים שקרובים אליו. אם זה קרובים אליו, זה יכול להיות הדאטה סטור שהוא נמצא עליו, ה-ESX שהוא נמצא עליו, וכן הלאה. אז אני יכול לראות פה שהיה לי פה שינויי פרופרטי ברמת ה-ESX'ים וברמת המכונה הווירטואלית, יכול להיות שזה קשור, יכול להיות שזה לא קשור. אני יכול לראות את זה גם פה בצורה של גרפים, אם זה מטריקה שהיא לא פרופרטי, אם זה משהו מספרי. אז יציג לי את זה פה כערכים ועל ציר זמן. אני יכול לראות אבנטים שקרו בסביבה. אנחנו יכולים לראות שאמרתי לכם סביבה מעבדה, אז יש לנו כל מיני גם בעיות בסנסורים, אז זה טוב גם להראות פה בדמו שלנו. והיה לנו פה גם השבתת חשמל בסוף שבוע האחרון. אנחנו יכולים לראות פה גם כל מיני בעיות שהיו בסביבה, שמעידות על תקלות. אז ה-Troubleshooting Workbench נותן לנו פה הרבה מידע שאני יכול להתחיל לעבוד איתו ולתחקר. לצורך העניין, אבל לצורך העניין אני יכול להתמקד במכונה הווירטואלית שלנו הספציפית הזאת, מה קרה לה. אני יכול ללכת רמה אחת למעלה, שזה ה-ESX, ה-Data Store. אני יכול ללכת שתי רמות למעלה, וכבר פה אני אראה תמונה יותר רחבה. אני אראה פה תמונה שאתם יכולים לראות פה כבר את הדאטה סנטר שלנו ועוד ועוד. ככל שאני אעלה יותר למעלה ברזולוציה, אני אקבל הרבה יותר אובייקטים. יכול להיות שאני אראה עוד דברים, יכול להיות שהם יהיו דברים רלוונטיים, אבל יכול להיות גם שיהיו דברים שהם פחות רלוונטיים. בטראבל שוטינג וורקבנץ' אני יכול לראות פה אלרטים שהם אקטיב על האקטיב או לא אקטיב, אנחנו יכולים לשנות את הפילטר. על האובייקט שאנחנו רוצים לתחקר, אנחנו יכולים לראות פה כבר סלפינון, שנראה פה הכל.
ואני יכול לראות פה כבר את האלרטים ואת הסימפטומים שקרו פה בזמן התחקור. וגם פה אני פשוט יכול ללחוץ על האלרט ולקבל עוד הרבה מאוד מידע עליו. עכשיו בשלב הזה אני רוצה להיכנס קצת יותר לעומק ב-ARIA Operations, מה קורה מאחורי הקלעים. כשאנחנו מגדירים את האינטגרציה, גם פה אנחנו רואים דרך ה-Troubleshooting Workbench, את מטריקות, אנחנו יכולים לראות פה הרבה הרבה מאוד מידע שנאסף על המכונה שלי. המידע מחולק לפי, אני אחלק את זה רק לעיקריים, שזה מטריקות ו-Properties. סופר מטריקס זה דברים שאני יכול להגדיר מראש והם יתעדכנו דינמית פה על בסיס נוסחה שאני אגיד. זה מראה לנו את הדינמיות שאני יכול להגדיר ב-ARIA Operations. אז ברגע שאני פותח את המטריקות, המטריקות תחת מטריקס הן מספריות ופרופרטי זה יותר מה הטאג של המכונה או משהו שהוא יותר ערך שהוא לא מספרי. אז אני יכול לראות פה כבר בצהוב דברים שהם יכולים להיות בעייתיים, אני יכול לראות פה, אם זה בצהוב, אני יכול לראות פה אולי איזשהו ערך שהוא בעייתי, וללכת לפיו. אנחנו יכולים לראות פה כמה מטריקות הוא אוסף לנו על מכונה וירטואלית שאני יכול לקחת אותם, ללחוץ עליהם פעמיים פה על אחת המטריקות, ולראות מה המכונה, מה קרה למכונה באותה נקודת זמן. אני יכול לשנות פה את הנקודת זמן שאני רוצה להסתכל עליה, אני יכול לראות פה הרבה מאוד זמן אחורה. ARIA Operations שומר את כל המידע הזה כל כך הרבה זמן אחורה, ואנחנו יכולים ללכת ולנתח אותו. ויש לנו פה ויזביליות מאוד מאוד טובה. עוד משהו שרציתי להראות פה. רגע. זה את ההיררכיות של המכונה שלנו. אני אפתח את זה מפה. אז דיברנו על היררכיות. אם אני הולך לכל אחד מהאובייקטים שלי, אני יכול לחפש אותו פה למעלה, וכשאני לוחץ על מטריקס, אני יכול לראות פה איפה המכונה הזאת ממוקמת. זה איזשהו view אינטראקטיבי שאני יכול גם ללחוץ על המכונה, גם על האובייקטים מלמעלה ומלמטה, וברגע שאני לוחץ פעמיים הוא פותח לי אותם, ואני יכול להגיע ככה לכל הסביבה שלנו, לראות את איפה המכונה הזאת ממוקמת, אם זה בקוברנטיס קלאסטרס, אז אני אראה גם איפה הפוד יושב וכן הלאה וכן הלאה. זה מאוד חזק ואנחנו יכולים לראות פה את הקשרים שנוצרים פה בין האובייקטים, שאנחנו יכולים, ש-ARIA Operations גם יודע לתחקר לפי זה, אנחנו רואים את זה ב-Troubleshooting Workbench, ואנחנו יכולים לייצר על בסיס זה גם את הדוחות ואת הדשבורדים. טוב, אני רוצה לחזור בחזרה לקפסיטי, ל-Launchpad, נלך לקפסיטי. תחת capacity, כמה נושאים שהזכרו במצגת, יש לנו פה, אנחנו יכולים לראות פה את ה-right sizing, reclaim, workload optimization. אני רוצה להראות לכם פה כמה דברים שהם מאוד מעניינים וטובים. אני יכול לראות פה right sizing על הסביבה שלי, להבין אם המכונות הווירטואליות שלי או הסביבות שלי הן מקבלות ריסורסים אופטימליים, אם הן גדולות מדי או קטנות מדי. אם הן גדולות מדי, זה יכול גם לבזבזנים במשאבים, זה גם יכול לגרום ל-CPU contention, אם לצורך העניין כמה מכונות רבות על אותן חומרות פיזיות, אז זה contention פיזי, שאין לחומרות הפיזיות מספיק משאבים להקצות. אני יכול לבוא ולבחור פה איפה אני רוצה לראות, כל הקלאסטר, כל הסביבות שלנו קצת אדומות, שוב זה סביבת מעבדה, אבל אנחנו יכולים לראות פה הרבה מאוד מידע שמייעל לנו פה, שיכול לייעל לנו פה את הסביבה. יש לנו oversized VMs, אני יכול לראות פה כמה משאבים אני יכול להחזיר בחזרה ל-E6ים שלנו, כדי לעשות להם reuse, להקצות אותם למכונות אחרות, והמכונות אפילו לא ירגישו את זה. כי ARIA Operations כבר משך את כל המטריקות, הוא מכיר את המכונה הזאת כבר על בסיס כל כך הרבה זמן אחורה, הוא יודע שהמכונה לא צריכה כל כך הרבה memory לצורך העניין, אני לא אגיע
ליוטיליזציה הזאת. יש לנו גם oversized VMs, undersized VMs, סליחה. אלו מכונות שהם הפרפורמנס שלהם, היוטיליזציה שלהם היא גבוהה מאוד, והם תמיד צורכים הרבה הרבה מאוד משאבים. וההמלצה פה היא להוסיף עוד משאבים. אנחנו יכולים לראות פה מבחינת memory שיש לנו פה הרבה מכונות שצורכות כל הזמן הרבה memory. ARIA Operations יבוא ויגיד לנו, תשמע, המכונות האלה כרגע הן סובלות, ואני ממליץ להם, ממליץ לכם להוסיף פה עוד כמה משאבים. עכשיו, תראו כמה משאבים ARIA Operations ממליץ לנו לחסוך. זה לדעתי אחד הדברים היותר חזקים שאנחנו יכולים לראות פה. נחזור לקפסיטי ברשותכם, ואני רוצה להראות פה את Workload Planning. אני קצת ירוץ, אני רואה שאין לנו כל כך הרבה זמן. Workload Planning, אני יכול לבוא ולהגיד מה יקרה לסביבה שלי אם אני מוסיף עוד סט של מכונות. אוקיי? אני בוחר את איפה אני רוצה להוסיף סט של מכונות, לאיזה סביבה ולאיזה קלאסטר. אוקיי? אני יכול להגיד שהworkload שלי יהיה לצורך העניין 10 CPUים עם memory של 24 ג'יגה, disk space של 500 ג'יגה. ה-expected utilization שלהם לצורך העניין יהיה 40%, וה-annual projected growth יהיה 10%. כמה סוגי מכונות כאלה יהיו לי? 50 לצורך העניין. אני עושה run scenario, ו-ARIA Operations יגיד לי מה יקרה על בסיס הנתונים האלה, מה יקרה לדאטה סנטר שלי, לקלאסטר שלי, על בסיס ההוספה הזאת של המכונה הזאת. ככה אני יכול לבוא ולתכנן איפה אני יכול לשים workload, איפה יש לי מקום פנוי, ומה אני צריך בשביל להוסיף את המכונות האלה. אוקיי? אני יכול לראות פה את האדומים האלה, כמובן שהסביבות שלנו פה קצת מאוד לחוצות בריסורסים. יש לנו פה עלויות גם של המכונות האלה, אנחנו עוד שנייה ניגע בזה גם גם בקפסיטי פלנינג. אני יכול גם לעשות פה, נחזור בחזרה להום, קפסיטי. יש לי פה אופציה של פלנינג של מייגריישן. מה יקרה אם אני אעביר את המכונות שלנו לפאבליק קלאוד, לצורך העניין, או ל-VMC? אז אני יכול להריץ סנריו שהוא יחסית דומה. אני אקח את המכונות שלי, אני אסמן אותם פה, ואני רוצה להעביר אותם לצורך העניין לפרנקפורט. אני יכול לסמן פה את המכונות שלי, אני מסמן את כל המכונות שמתחילות ב-ADL, ואני עושה run scenario. ARIA Operations יודע להגיד את המחירים של ה-public cloudים השונים, וגם על בסיס קוסטים שאנחנו מגדירים ב-ARIA Operations, אנחנו יכולים להגיד כמה השרתים שלנו עולים, כמה החשמל שלנו עולה, מערכות הפעלה של המכונות האלה עולות, ואנחנו יכולים לייצג איזשהו מספר. שוב, זה משהו שאנחנו צריכים לבוא ולתאב אותו ברמת ה-Operations, אנחנו צריכים פשוט לחשב איזה חומרות אנחנו קונים, איזה סטורג' אנחנו קונים, כמה עולה לנו כל דבר, ואנחנו יכולים להשוות אותו לכמה הוא עולה ב-Public Cloudים השונים. אנחנו יכולים לראות את המספרים פה, שזה מספרים שלקוחים מאותו אתר של פרנקפורט שבחרתי. אני יכול להשוות אותו לצורך העניין גם לפרנקפורט ב-GCP, אני עושה פה עד, והוא ייתן לי את העלות פה של GCP. אנחנו יכולים לראות פה אלו איזה מכונות הוא ממליץ לי, שמה הריסורסים שלהם, וכמה הקוסט שלהם יהיו לכל אינסטנס, אוקיי? זו רשימה של כל ה-VM שבחרתי, וזה הצפי שלהם. יש להתחשב פה שהוא מחשב רק CPU, memory ודיסק ואת המערכת הפעלה, הוא לא מחשב פה network traffic ובנדוויף וסרוויסים אחרים שתשתמשו בהם. ניגע קצת רק ב-Automation Central, מאוד מהר. אני רוצה להראות לכם דברים שהם קצת מעבר לויזביליות. נחזור בחזרה ל-Launchpad, הכי למטה יש לנו את ה-Automation Central. ב-Automation Central אני יכול להגדיר ג'ובים. את הג'ובים האלה, אני יכול, יש
אני יכול לצורך העניין להגיד אני רוצה למחוק סנפשוטים שיותר גדולים משבוע, אוקיי? באיזה סקופ הדליט סנפשוט הזה ירוץ? אני יכול להגיד על סביבה ספציפית, על ויסנטר ספציפי, על בגלל שיש לי גם אינטגרציות עם מוצרים אחרים. אם אתם הייתם בסשן הקודם, ראינו שהקצינו מכונות דרך VRA, Area Automation, שהקצינו מכונות שם בסביבה של פרודקשן ובסביבה של טסט. אני יכול לבחור פה את הסביבה רק של הטסט לצורך העניין או של הדב, שרק עליה הוא ימחק אוטומטית את הסנפשוטים. אני יכול גם לעשות את זה גם בפילטרים אחרי זה, אבל אני יכול לעשות את זה גם בסקופ. ברגע שאני בוחר סקופ, בוא נבחר פה. V-Center מסוים, אוקיי. אני יכול לעשות פריוויו לסקופ ויגיד לי על מה זה יחול. בנוסף, אני יכול לעשות גם פילטר. האובייקט שלנו זה מכונה וירטואלית, ואני יכול לפלטר אותה לפי טאג לצורך העניין. עכשיו פה הטאג יכול להיות environment, שכבר מוגדר מראש, גם אם עשינו את זה דרך הקצאה של public cloud, או איזשהו private cloud, area automation, אני יכול לשייך טאגים בצורה אוטומטית, או שאני יכול גם לעשות להם assign ברמת ה-vCenter אוטומטית, אבל אם ה-environment שלי שווה dev, רק אז הוא ימחק לי מכונות, כרגע הטאג הזה לא מוגדר, ואני יכול תמיד לבוא ולראות את הסקופ, אוקיי? מתי זה יקרה? כל כמה זמן זה ירוץ? ברגע שאני יכול לצפוק קריאייט, אני יכול גם לעשות אפדייט במייל, נוטיפיקציה. הוא הולך וימחק לי את כל הסנפשוטים הישנים. דבר אחד אחרון שאני רוצה להראות, גם בג'ובים האלה, אני יכול להגדיר ג'וב גם ל-AWS, אם אני רוצה עכשיו לעשות פעולות על EC2 instances. אני יכול לעשות power off, ל-EC2 instances, גם לפי... אני יכול לעשות גם power off ל-EC2 instances, אני יכול להגיד באיזה אקאונט אני רוצה, לקח את האקאונט שלנו של hybrid cloud, ולעשות להם power off כל לילה לסביבות של dev, ואז ה-Area Operations יבוא ויעשה להם power off, ואני יכול להדליק אותם בבוקר, כי אני יודע שזה שעות שהמכונות האלה לא עובדות, ואני רוצה להתייעל ולשמור על הריסורסים, על החשבונית שלי יותר נמוכה. אוקיי, בסדר, אם יש שאלות אתם מוזמנים לרשום, אנחנו נענה לכם, אני מאוד ניצלתי את הזמן, ואם אתם רוצים לשאול אותי שאלות גם פה, גם אחר כך, אתם יכולים לפנות אלינו תמיד לעוד מידע.